רוחניים. ומשה היה רואה את צאן יתרו חותנו כהן מדיין, ונגד הצאן אחרי המדבר, ויבוא אל הר האלוקים חורב. משה רבנו, אחרי שהרג את המצרי, ראה איש מצרי מכי איש עברי, משה רבנו הורג את המצרי, מלשינים על משה, משה רבנו בורח. משה רבנו בורח, לאיפה? לבית של יתרו. חז"ל אומרים שיתרו זרק את משה רבנו 10 שנים בבית האסורים. אחרי כן ציפורה הייתה מביאה למשה לאכול, משה רבנו יצא והתחתן עם ציפורה. ואז משה רבנו היה רועה צאן של יתרו. יום אחד משה רבנו לוקח את הצאן של יתרו והולך איתם במדבר. משה לוקח את הצאן של יתרו במדבר, הולכים ביחד במדבר לצאן, רועה צאן. אז התורה אומרת שמשה רועה צאן יתרו לא כהן מדיין. וינגד הצאן אחר המדבר, ובוא אל הר האלוקים הר חורב. משה רבנו מגיע עם הצאן של יתרו, בלי שהוא יודע להר חורב, איפה שהשם נתן את התורה. הגמרא אומרת 5 שמות היה להר חורב. שם אחד, הר חורב. שם שני, הר גבנונים. שם שלישי, הר בשן. שם רביעי, הר המוריה. שם חמישי, עוד שם חמישה, חמישה שמות היה להר חורב. אז משה רבנו לא יודע, בטעות מגיע להר סיני, הר סיני, שם חמישי הר סיני. בטעות משה רבנו מגיע להר סיני עם הצאן. מסתכל משה רבנו ורואה, וירא מלאך השם אליו בלבת אש מתוך הסנה. משה רבנו רואה מתוך הסנה לבת אש, אש גדול. ויראה והנה הסנה בוער. משה רבנו רואה שהסנה בוער באש, והסנה איננו אוכל. הסנה נאכל באש והסנה לא קורה לו כלום. ואומר משה, אסור ענה ויראה את המראה הגדול הזה. משה אומר, אני אלך לראות את המראה הגדול הזה, מדוע לא יבער הסנה? האש שורף משהו והמשהו הזה נשאר שלם. וירא השם כי אסר לראות, ויקרא אליו אלוקים מתוך הסנה. ויאמר משה, משה, ויאמר הנני. הקדוש ברוך הוא שמשה מתקרב לסנה, קרא לו, משה, משה, משה אומר הנני. ואומר, אל תקרא בלום, אל תתקרב יותר מדי, שאל נעליך, תוריד את הנעליים שברגליים שלך, מרגליך, כי המקום אשר אתה עומד עליו, אדמת קודש הוא. ויאמר אנוכי, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, ואלוהי יעקב, ואלוהי יעקב, ואלוהי יעקב, ויסתר משה את פניו, כי ירא מהבית אל האלוהים. ויאמר אדוני, ראיתי את עוני עמי אשר במצרים, וצעקתם שמעתי מפנינו עכשיו, כי ידעו כי עת מחרבם. יש פה שאלה קשה של אור החיים הקדוש. אור החיים הקדוש שואל שאלה חזקה ביותר. תשמעו טוב צדיקים, לכן אנחנו קוראים אותיות מחכימות. ידוע שכתוב בספרים הקדושים שכל מה שכתוב בתורה זה שמות של השם. ולכן תמיד שאפשר לקרוא פסוק, מילה במילה, לקרוא פסוק, מילה במילה, כדי שמותיו של הקדוש ברוך הוא. אורחיים הקדוש אומר דבר, משה רבנו הולך, מגיע לסנה, הוא לא יודע שזה הר סיני, ששם הקדוש ברוך הוא בעוד שנה ייתן את התורה. החיזיון הזה היה בטו בסיוון, בניסן, ט"ו בניסן, שנה לפני יציאת בני ישראל ממצרים. אז הקדוש ברוך הוא פה פגש את משה רבנו, ויואב צדיק, שאתה אהוב עלי כמו בן, תסתכלו יואב מה התורה אומרת. ויאמר, אל תקרא ולום. אומר החיים הקדוש, מה זה אל תקרא ולום? התורה בנויה משתי דברים. סור מרע ועשה טוב. יש לנו מצוות בתורה שלא תעשה, ומצוות של עשה. מה זה לא תעשה? לא תעשה הפירוש, אל תגנוב. לא תעשה הפירוש, אל תאכל ביום כיפור. זה אל תעשה. ועשה, זה תיתן צדקה, תניח תפילין, תעשה כך וכך. יש מצוות שלא תעשה, ויש מצוות של תעשה. כן רבי יואב? יש מצוות אל תעשה. אל תיסע בשבת, אל תעשה את זה, אל תעשה את זה. זה מצוות שלא תעשה. ויש מצוות שניות של קום ועשה. תניח תפילין, תשמור שבת, תעשה כך, תעשה כך. אלה מצוות שעשה. אומר האור החיים הקדוש, פה זה לפני מתן תורה. הקדוש ברוך הוא לא נתן את התורה. ופה הקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבנו 2 מצוות. אחד לא תעשה ואחד תעשה. לא תעשה, אל תתקרב יותר מדי. זה לא תעשה. ואחד עשה, תוריד את הנעליים מעל הרגליים. האור החיים הקדוש אומר למעשה, זה 2 מצוות ראשונות שמשה רבנו הצטווה לפני מתן תורה של לא תעשה ותקום ועשה.
רביון, אתם מבינים? אומר לכם הקדוש, אנשים מסמים לב, יש לנו פה שתי מצוות, לא תעשה וקום ועשה, שכביכול הנה, שלפני מתן תורה הקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבנו, אל תעשה, אל תתקרב, וציווי שני, תוריד את הנעליים מעל הרגליים. ואומר אור החיים הקדוש, ולא מתייחסים לזה. אור החיים הקדוש על הפרשה. ואומר אור החיים הקדוש, על אותו משקל היה במתן תורה. אחרי שנה, הרי רק תסתכלו צדיקים, בני ישראל יצאו ממצרים בליל י"ד בניסן. כבר עכשיו בנדר אנחנו אומרים לכם שאם נהיה בריאים ונחיה, בליל הסדר כולנו נהיה ביחד. יואב, אל תעשו תכנונים, לא כלום. ליל הסדר וגם תתוגד אבוידר. נעשה שמחה גדולה בליל הסדר. בעזרת השם. בני ישראל יוצאים ממצרים בליל הסדר, י"ד בניסן. קריעת ים סוף, שבע ימים אחרי. שבע ימים אחרי. לכן לובשים שמונה פתילים בטלית, כי שמונה ימים עברו מאז שהשם קרא לנו את הים, יצאנו ממצרים, אפילו אמרנו לאלוקים תודה. ורק אחרי שמונה ימים אמרנו לאלוקים, אז השיר משה בני ישראל את השירה הזאת לשם. אז אנחנו לובשים שמונה פתילים, להראות איזה כפויי טובה, אנחנו כל הזמן נזכור שאנחנו כפויי טובה, שלקח לנו שמונה ימים להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא על מה שהוא הוציא אותנו ממצרים. תראו רבי יואב הצדיק, השם הוציא אותנו ממצרים, תודה לא אומרים לו. לכן שמים טלית קטן, שמונה פתילים, לזכור את הכפיות טובה שלנו. שמונה ימים עובר, שמונה ימים רבי יוסף הצדיק עובר, שמונה ימים עובר קריעת ים סוף, בני ישראל הולכים במדבר שבעה שבועות, מהיום שיצאו ממצרים, שבעה שבועות מתן תורה. הקדוש ברוך הוא אחרי שבעה שבועות נותן את התורה חג שבועות. יצאנו ממצרים, שבעה שבועות מיום ליל יציאת מצרים, ו' בניסן, הקדוש ברוך הוא נותן את התורה. ו' בניסן, משה רבנו עולה לשמיים, 40 יום, ב-40 לילה, להוריד את לוחות הברית. משה רבנו מאחר 6 שעות לרדת, בני ישראל אומרים לעגל, אל אלוקיך ישראל אשר הוציאוך ממצרים, משה רבנו יורד, מזיין בתמוז, שובר את הלוחות, כל מה שקורה, משה רבנו עוד פעם עולה להר סיני באלף באלול, יורד במוצאי בערב כיפור. כל הסיפור של כל הבלגן שהיה לבני ישראל, עגל הכל, זה לקח הכל 50-60 יום אחרי שבני ישראל יצאו ממצרים, הלוחות הברית שנשברו 4 חודשים אחרי שיצאו ממצרים, לוחות שניות עוד 40 יום אחרי כן, זה כל הסיפור, ואחרי זה נענשנו עוד 40 שנה במדבר. כי בכל, לא היה לנו הכרת הטוב לאלוקים, רבי ניר, לא היה לנו הכרת הטוב לאלוקים חודשיים. חודשיים לא היה לנו הכרת הטוב לאלוקים. חודשיים לא היה לנו הכרת הטוב לקדוש ברוך הוא. איך מסבירים את זה? כי יצר לב האדם רע מנעור, אבל אדם היצרים שלו רעים. הקדוש ברוך הוא קרא לנו את הים, ראתה שפחן הימה שלו, איך יחזקאל בן בוזי במראה מרכבה. הדברים הגדולים, הדברים העצומים, הדברים הנשגבים, תודה לקדוש ברוך הוא. ראינו את השם ירד בהר סיני, אנוכי השם אלוקיך, נפשי יצאה בדברו. אחרי 40 יום כבר אמרו לעגל, אל אלוקיך ישראל שהוא צמחה מצרים. 40 יום. הגמרא אומרת, קשה קלה שמזנה תחת חופתה. היינו כמו קלה מתחת החופה שמזנה תחת בעלה. 40 יום אחרי, אל אלוקיך ישראל שהוא צמחה מצרים. על העגל אומרים, אל אלוקיך ישראל שהוא צמחה מצרים. אז אנחנו רואים פה, אומר אור החיים הקדוש, לא תעשה וקום ועשה. לא תעשה, אל תתקרב. ומצד שני, תוריד את הנעליים, קום ועשה. ואומר אור החיים הקדוש, שזה גם אנחנו רואים אותו שתי דברים לפני מתן תורה. לפני מתן תורה הקדוש ברוך הוא אמר להתרחק מההר. ואחרי כן הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו להתרחק מההר ולפרוש מהאישה. שתי דברים כמו אצל משה רבנו, אנחנו לא זוכרים אורחיים לקדוש מה ממשיך להגיד את הדבר השני, אבל אנחנו רואים פה יסוד גדול, שתי, לא תעשה וקום ועשה, שתי מצוות שפה התורה הקדושה אומרת לנו. לא צדיק.